שלום שלום חברים, אנחנו במהדורה מיוחדת לחג, חג שמח, פינון. חג שמח יאיר, בוא נעשה את זה ברור לכל מי שהתבלבל מרוב חגים, אנחנו בחג סוכות עכשיו. תודה על התזכורת, ונכניס אתכם עוד, זהו הרי החג של 4 המינים, אושפיזין, סכך. והכי חשוב זה הקישוטים שמכינים ותולים בתוך הסוכה. אין ספק, הקישוטים זה הכי חשוב, ובינתיים גם אנחנו פה במהדורה נקשט לכם את החג, בין השאר עם שי צ'רקה, המאייר שלנו. שלום שי. שלום. אנחנו נהיה איתך בהמשך. ואנחנו גם נגיד שלום לאוריה ויערה. החגים הם זמן טוב לנתינה ועזרה לזולת. מיד נסביר לכם איך אתם יכולים להיות מעורבים. כן, ואיתנו תהיה גם גלית, הסטייליסטית שלנו, שמכינה לנו בגדים חגיגיים, אז גם איתה נהיה בהמשך. אז הנה מה שמחכה לנו היום במהדורה. אלפי משפחות זקוקות לעזרה לקראת החגים, ואנחנו נפגוש 2 שהחליטו להתנדב ולעזור. היום אנחנו פשוט מסמסים את המילים חג שמח, אבל איך ברכו לפני המצאת הסלולרי? ורגע לפני שכולנו נשב סביב שולחן החג בארוחה החגיגית, נראה מה הכין לנו השף הגבוה. שאנחנו נתחיל איתך, מה אתה מכין לנו היום? התחלתי עם גמל וספינה, שיש קשר ביניהם, השאלה איך הם קשורים לסוכות. אני יודעת מה הקשר. מה הקשר? גמל זה ספינת המדבר, וגם זה ספינת הים. נכון מאוד. מה הקשר לסוכות? אוקיי, זהו, אז נראה לי הכינוע מה תחשבי על זה בהמשך, ניתן לך בינתיים להתרכז. שי, נפריע לך שוב כדי לראות איך הציור מתקדם. ואתם יודעים, החגים הם ימים מאוד משפחתיים, כולנו מתכנסים סביב שולחן האוכל ותואמים ממאכלי החג. אבל, לצערנו, גם השנה יהיו משפחות רעבות, כאלו שמתקשות לקנות מוצרים לחג, והשנה יש אפילו יותר רעבים מבשנים קודמות. אבל לשמחתנו החגים הם גם תקופה של התנדבות למען אותן משפחות. לא מעט צעירים, בני נוער וילדים לוקחים חלק ומתגייסים לפעילות החשובה הזאת. איתנו נמצאות 2 מתנדבות, שלום לאוריה ויערה. שלום. אתן מתנדבות בארגון שנקרא לתת, נכון? אוריה, את עושה את זה בעיר שלך, חדרה, ויערה את מתנדבת בתל אביב. אז אוריה, ספרי לנו קצת במה עוסק הארגון. ארגון לתת עוסק באיסוף מצרכי מזון וסיוע למשפחות נזקקות וניצולי שואה. וכל זה קורה בעיקר לקראת החגים, כן, נכון? כן, לקראת חגי תשרי ולקראת פסח. אז בואו נראה ביחד סרטון שהכינו בעמותה. הנה. בחיים יש כל כך הרבה דברים שמעסיקים אותנו. חברים, משפחה, עבודה. לפעמים אנחנו לא שמים לב למה שקורה סביבנו. למשל המשפחה הזאת שמחפשת אוכל מאחורי. שמתם לב עליהם? כמה פעמים הסתכלנו, אבל לא באמת ראינו. בישראל חיות מאות אלפי משפחות שאין להם מה לאכול. לתרומת ארוחת חג בשווי 10 שקלים, סמסו לתת ל-8855. כולנו באמת מוזמנים לתרום, לסמס למספר הזה, או דרך האתר של לתת. אז יערה, מה בדיוק עושים בתור מתנדב בלתת? עומדים בכניסה לסניפי שופרסל ומשכנעים אנשים לרכוש מוצרי מזון יבש ולתרום אותם, נשים אותם אצלנו כדי שנעביר אותם למשפחות נזקקות. יפה, ובחדרה, אני מבין, אוריה, עושים אותו דבר או משהו קצת? אותו דבר, בכל הסניפים, ברוב הסניפים בארץ אותו דבר. אוקיי, אז... יערה, את יכולה לספר לנו רגע במסגרת ההתנדבות על איזה רגע שריגש אותך במיוחד? אם את שואלת, אני אספר לך על רגע שהיה בשבילי, נוגע ללב, ודווקא בהתנדבות, זה היה לזאת שעשיתי בארגון לתת בשנה שעברה. אמנם לא רגע גרנדיוזי, אבל ככה עמדנו בכניסה לסניף ושכנענו אנשים לתרום מוצרים, וניגשו אלינו חבורה של בני נוער בערך בגילנו, והתחילה להתפתח שיחה על התנדבות ועל המהות שלה, ועל הערך הזה והחשיבות שלו לחברה תקינה ותומכת ולערבות הדדית. וככה זה בשבילי רגע שיא של התנדבות. גם לאנשים האחרים זה נוגע, ובכלל זה לא מובן מאליו שאתם שמתנדבים משקיעים כל כך הרבה זמן שלכם. אוריה, כמה זמן בשבוע את מתנדבת? אז ככה, אני בעלת תפקיד במועצת התלמידים והנוער הארצית. כל התפקיד שלי הוא התנדבותי. העבודה היא שוטפת, אני לא יכולה לעמוד מספר שעות מדויק. יערה, את גם מתנדבת בהמון מקומות, למה חשוב להתנדב? תראה, התנדבות בעיניי היא ערך גדול. בסופו של דבר התנדבות היא נתינה והיא עזרה לזולת. גם באופן אישי היא נותנת לי המון, וגם אני יכולה לספר לך שבמועצת התלמידים והנוער הארצית אנחנו מעלים על נס את הערך של התנדבות כחלק מתרומה לחברה ולקהילה,
וכחלק ממעורבות חברתית, ואני חושבת שזה עניין של סולידריות. יפה, יפה. בשביל החברה זה יערה ואוריה אתן יודעות לתת, וזה כבר כמובן הרבה מאוד. אנחנו מקווים שיותר ויותר בני נוער יתנדבו והתגייסו למען אלה שאין להם, בדיוק כמו ששתיכן עשיתן ועושות. תודה רבה שבאתן אלינו וחג שמח. תודה, חג שמח. כל שנה במהלך חגי תשרי נשלחים בישראל מיליוני סמסים לקרובי משפחה. חג שמח, שנה טובה, מי לא עושה את זה? אבל מה עשו לפני שהמציאו את הטלפונים הסלולריים? את לא תאמיני, אבל פשוט לקחו כרטיס ברכה ועט וכתבו בכתב יד. מה? כן, ממש ככה. אז איך זה נראה? עדן שלנו הלכה לברר את זה.